שלום לכולם, שבוע טוב, אנחנו פרשת פנחס. מה הופך את פרשת פנחס להיות כל כך עוצמתית, שיש לנו כרך שלם בזוהר על פרשת פנחס? רובו עוסק בעניינים של ריפוי. בטקסט עצמו כמעט ואין למצוא זכר לעניינים של ריפוי בטקסט של פרשת פנחס. למרות שאין פרשה שקוראים בה יותר מאשר בפרשת פנחס. מבחינת הלוח השנה העברי, בסוף פרשת פנחס יש את כל הקריאה של החגים, ולכן קוראים בפרשת פנחס במפטיר של ראש השנה, א' וב', מפטיר של יום כיפור, מפטיר של שמונה ימים של סוכות, פסח, שבועות וראש חודש. אז לכן בית כנסת שמכבד את עצמו ויש לו כמה ספרי תורה, יש אחד על פרשת פנחס, למה כל פעם לגלול את הספר? יש לך אחד מוכן בפנחס, תמיד צריך את זה. לפחות פעם בחודש, אם אין לך חג. אבל איך זה מגיע לעניין של ריפוי? ובשביל זה צריכים את כמובן את הפרשה הקודמת. כי פרשה הקודמת, אז בואו נחזור אם ככה, כל החודש האחרון עסק בנושא מאוד מדויק. זה מתחיל מכך שהיה לנו בפרשת שלח לך, אחרי זה קורח, ואחרי זה חוקת, ובסוף אנחנו מגיעים לבלק, אנשים שמחליטים החלטות כאילו רציונליות, כל טיפש רואה מהצד, שאנשים החכמים המדהימים האלה, כי כולם היו חכמים, כולם היו מה שנקרא לא בקרם דה לקרם, זה הדובדבן שעל הקרם דה לקרם, וכולם עשו טעויות שהיום 3,300 שנה אחרי שהם חיו, זוכרים אותם בתור הטיפשים האלה שעשו טעות נוראית שעלתה להם בחיים. ככה זוכרים אותם, זאת אומרת, זה מישהו שצוחקים עליו 3,300 שנה רצוף, ודווקא אנשים שהיו בשיא של השיא. כלומר, מה שאנחנו לומדים מזה, דבר ראשון, שנדמה לנו שאנחנו עושים החלטות רציונליות ואנחנו יכולים לסמוך על השיקול דעת שלנו, אבל בעצם אין כזה דבר שיקול דעת. יש לנו קודם כל את מה שנקרא ההחלטה של הלב, ואחרי שירינו את החץ, אנחנו מציירים את העיגולים של המטרה מסביב. ולכן, אם בן אדם באמת רוצה שתהיה לו שליטה בחיים, אין לו שום דרך להסתמך על ההיגיון שלו. לראיה, כל אחד מאיתנו מכיר אנשים שהם מבריקים, חכמים, מכובדים וכן הלאה וכן הלאה, ועושים שטויות על ימין ועל שמאל, שאתה לא מבין איך הבן אדם כל כך עיוור. נכון? איך זה קורה? זה קורה מזה שהאדם בכלל לא מבין שמי שמנהל את החיים שלו זה הרגש שלו והלב שלו ולא השכל. השכל בא תמיד כדי לתרץ את מה שהלב כבר החליט. קודם אנחנו אוהבים מישהו ואחר כך אנחנו מנסים להסביר למה. קודם אנחנו שונאים אותו ואחר כך אנחנו מנסים להסביר למה. לא מנסים, די מצליחים. זאת אומרת, אפשר, אחרי שסרטטת את שהחלטת על נקודת המטרה, אפשר לצייר עיגולים מאוד יפים מסביב. כל מיני צבעים, בגדלים מסוימים וכן הלאה, זה לא בעיה. כל בן אדם מוכשר בצורה לא רגילה לעשות את זה, וכל אחד מאיתנו, בוא נגיד, אם אני לא רואה את זה על עצמי, אני רואה את זה יופי על אנשים אחרים. ואם אני רואה את זה על אנשים אחרים, ברור שאני גם עושה את זה לעצמי. ולכן זה נורא מפחיד, נורא מפחיד, שאני משוכנע ב-100% שמשהו נכון. למה? אני יכול ללכת בכזה עיוורון, ולמדנו, שאם האדם לא מתמקד, לפני שאתה מסתכל אם זה לוגי או לא לוגי, אם זה הגיוני או לא הגיוני, אם זה רציונלי או לא, כל העניין הזה אתה צריך להיכנס פנימה ולבדוק, אבל איך זה מרגיש. ופה, ברגע שאנחנו נכנסים לחודש תמוז, ולא רק שתמוז, אנחנו פרשת פנחס תמיד נמצאים על הגבול של או לפני או אחרי התחלה של שלושת השבועות של בין המצרים. השנה י"ז בתמוז יוצא בשבת פנחס. כלומר, שבת הקרובה. זה י"ז בתמוז. אז הצום נדחה, התענית נדחית ליום אחרי, אותו דבר תשעה באב. יצא בשבת עוד 4 שבועות, אבל בגלל שבשבת אין צום תשעה באב ואין אבלות, זה נדחה ליום ראשון. יום ראשון בעוד חודש בדיוק, זה תשעה באב. ומה זה
תשעה באב, זה עוד פעם אנשים שכאילו מוכשרים, שהלכו ב... ככה, ישר, אל ההרג של עצמם. ולשבת ולצחוק עליהם, זה ממש לא יפה, ממש לא יפה, מכיוון שאנחנו עושים אותו דבר. והשאלה היא, מה גרם להם לראות את התמונה בצורה כל כך מעוותת? אז בשבוע שעבר היה לנו את הסיפור על בלעם. ובלעם היה אדם חכם כמעט מעין כמוהו, נאמר שרק משה היותר מוכשר ממנו. רק מה, הוא היה קצת על הצד השחור, האפל של המציאות, אבל כשאנחנו קוראים את הסיפור על בלעם, הוא לא היה רמאי. הוא היה איש רע, אבל לא היה רמאי. אוקיי? כלומר, אנחנו רואים את הבן אדם, מבטיחים לו הרים וגבעות, המון כבוד, והוא עומד לקלל את עם ישראל, והוא יוצא מברך. הוא לא מכניס לעצמו איזה אגוף לפה, ואומר, מה התחלתי לברך ובורח. ומאיפה יצאו לו הברכות? איך יצאו לו הברכות? מאיפה הגיעו לו הברכות האלה? שאלה קשה. והגמרא מסבירה, שכאשר בלעם הולך לקלל, הוא לא סתם הולך לקלל. הרי כל בן אדם, לא מהמוכשרים ביותר, יכול לכתוב לעצמו, להתאמן בבית על שורה של כללות עסיסיות, יכול לעמוד שם על הגבעה, לעמוד מול עם ישראל, ולהוציא מה זה כללות, לקבל שכר טוב ומשכורת טובה, וכל להגיד, וואו, איזה מקלל טוב אתה. הוא לא עשה את זה. הוא היה מאוד אמיתי. הוא אמר, מה שישימו לי בפה זה מה שאני אגיד. רק מה? הוא לא התכוון שזה מה שישימו לו בפה. ומה מה שהגמרא מסבירה, שהעולם חסד ייבנה. העולם הזה זה בעצם אוקיינוס של חסד. אם לא היה אוקיינוס של חסד, אנחנו היינו כולם מתים 10 פעמים ביום. כל טעות קטנה, פח, היינו מתפוצצים. אבל זה לא קורה לנו. זה לא קורה לנו כי השטויות שלנו טובעות בתוך האוקיינוס של החסד הזה. הן לא הולכות לאיבוד, אבל הן ככה מצטברות להן לאט לאט. לוקח לבן אדם המון זמן להרוג את עצמו. אנשים לא מתים כל כך בקלות. הטיפשות שלנו היא די מוכשרת, ואנחנו מצליחים יופי להכניס את עצמנו לצרות, אבל זה לא קורה בצורה שכל פעם שבן אדם עושה טעות, טרח, באה הקפה. לא, זה מצטבר. כשזה מתפרץ, אתה לא קורא, אתה בתמימות, אבל מה עשיתי? תגיד תודה שמשך ה-20-30 שנה האחרונות, זה היה טוב, נעבור על זה, נעבור על זה. איכשהו זה כוסה, כי עולם חסד ייבנה. אבל אי אפשר רק חסד. כשזה רק חסד, זה נורא. כל מי שמגדל ילדים, אמרנו את זה הרבה מאוד פעמים, אתה לא יכול רק עם חסד. אתה צריך לתת לו משמע. אתה חייב לשים גבולות. אם שילד קם בשעה קבועה, הולך לישון בשעה קבועה, והוא יודע מה אוכלים, מתי אוכלים, ולאן הולכים, ומה עושים, ומה לא עושים, מה מנומס, מה לא מנומס, מה שלנו, מה לא שלנו, הילד מרוצה. שלילד אין גבולות, אנחנו, זה נורא. זה נורא כי הוא לא יודע מי הוא ומה הוא, וזה מסוכן. זה מסוכן, וזה גם, הילד לא מאושר, אין כזה דבר. הוא חייב ללמוד משמעת עצמית, והמחקרים מראים, ילד שלומד את זה כבר מגיל קטן מאוד, דחיית סיפוקים מראה על הצלחה, שאתה יותר מבוגר. ומי שלא לימדו אותו אף פעם, זאת אומרת, הוא צורח שבא לו, ולא משנה אם אתה בבית כנסת באמצע תפילה, לא, אבל הילד זה ילד, תראו כמה כיף, אבל אתה מפריע למון אנשים, תצרח בחוץ, לא בבית כנסת. אז מה, תרביץ או לא? פשוט תוציא אותו כל פעם. אז זה לא, זה אותו דגע בארוחה משפחתית וכולי, אתם רואים ילדים עושים טנטום באמצע, ואתה אומר, הילד הזה איך הוא יגדל? זה לא צריך לרקות אותו, אבל אתה צורח, לא פה, יש מקומות שיכול לצרוח. אז זה נורא מעצבן, אתה לומד שיש מתחמים שעושים ככה, ויש מתחמים שעושים ככה, ושבן אדם צריך לעשות את צרכה, ויש מקום שעושים את זה, יש מקומות שלא עושים את זה. כדי שהעולם לא יהיה רק בחסד, שזה בחסד הכל מתפרק, יותר מדי מים, יותר מדי רגש, יותר מדי בא לי ואני מרגיש, ואם אני מרגיש כנראה שבסדר, זה מאוד רעיל. ולכן בורא עולם
כך כתוב בגמרא, ואיזו הם בכל יום. הוא מזריק לעולם זריקות קטנטנות של דין. מדי פעם כדי שכל הסיפור הזה, כל החצד הזה לא יקרוס, לא יתפרק. יותר מדי מים, הכל יכול ליפול. זה כמו שאתה אוכל ג'לי, אתה מרגיש שאתה שותה, אבל בכל אופן זה יכול לעמוד על הצלחת. יש איזה משהו שם, לא מי יודע מה, שמחזיק את זה שלא יתפרק, לתת לזה צורה. כך בורא עולם מכניס לעולם זריקות קטנות של דין. ובלעם ידע את זה. ולכן הוא כיוון להתכוון לאותו רגע, לאותו שבריר של רגע, לרכז את כל הדין כלפי עם ישראל. ועם ישראל זה אנשים. ברגע שהדין עולה, זה יכול להרוג. למה? אין בן אדם שום מושלם. אין צדיק שיעשה טוב בארץ ולא יחטא. אין כזה דבר שמישהו מושלם. בגלל זה גם אנחנו צריכים לזכור את זה. כי אנחנו בקלות מוצאים בן אדם להורג בהבל פה. למה הוא עשה איזה טעות? זהו. שיקול פלוס מינוס, כמה טוב, כמה לא טוב, כמה תועלת, כמה לא. להבין, אל תדון את חברך עד שלא תגיע למקומו, ולהבין את המקום שלו, ולהבין את התועלת וכו'. תראו, אם אנחנו מתנהגים בצורה כזאת, אתה לא יכול להיות נשוי אף פעם, אתה לא יכול שותפים, אתה לא יכול לעבוד עם אף אחד, אתה לא יכול להיות לא להיות בוס ולא פועל של אף אחד. למה? בכל אחד שאתה מסתכל, אתה מוצא מה בסדר, זהו. גמרתי, איתו גמרתי, מכירים את זה? אלה שעובדים רק ממידת הדין. אתה עובד רק ממידת הדין? אי אפשר לעבוד. עם אף אחד. עם אף אחד. כי משום דבר אתה רואה רק מה לא בסדר, אתה לא רואה שום תועלת. הנקודה הזאת של הדין, לשם בלעם רצה להתכוון. אבל מה? מכיוון שהוא מסתכל, מה הדבר הראשון שאומר, מה טוב הוא עליך יעקב משכנותיך ישראל? עם ישראל לא יודעים בכלל שזה מה שמתכננים עליו. דרך אגב, זה לימוד עבור כולנו. אם אנחנו כל היום נעשה חשבונות מה הולכים לעשות לנו, ומה חושבים עלינו, מה אומרים עלינו אחרי הגב, זה סוג של מחלת נפש. תתמקד בלעשות טוב, ולהביא את האור, ואז אור מסלק את החושך. אם כל מי שאומר עליי משהו לא בסדר, אני צריך לאסוף את האינפורמציה ולרכז אותה. אני לא מדבר על מדינה כמו מדינתנו באזור כל כך עוין, ואתה צריך לדעת שיהיה לך מודיעין. אני מדבר בצורה רגשית, לגמרי. מה אלה חושבים עליי ומה אלה חושבים עליי וכן הלאה וכן הלאה, אז הם חושבים. פעם חושבים ככה, פעם חושבים ככה, היה להם יום טוב, היה להם יום רע, אני לא צריך לעשות את החשבונות שלהם. אני צריך לעשות את החשבונות שלי. כי להכניס חושך למקום של אור, זה בלתי אפשרי. אלא אם כן, המקום של אור משתף פעולה עם החושך. בלעם מנסה להתחבר, וכל פעם שהוא מנסה להתחבר יוצאת לו ברכה. עוד פעם, הוא לא היה שקרן. הוא סתם איש רע, חכם מאוד. הוא עלה לצנרת, ואיפה שהיה אמור להיות שלילי, היה רק חיובי. ולכן, בחוכמתו, אחרי שבלה כבר גירש אותו בחרפה, הוא בא ואומר, בוא אני אגיד לך איזה עצה. הכללות שלי לא עבדו, מכיוון שאין דין, הכל חסד. ולכן, בני ישראל כרגע, לא משנה, אם תפתה אותם, הם לא יכולים להגיד לא. כי עכשיו הכל חסד, שהכל חסד, הכל הולך. אז יש איש שנשוי עם אשתו, באושר ועושר, שנים ארוכות, ויש ביניהם נאמנות וכן הלאה, פתאום באה איזו אישה, והולכת אל האיש ואומרת, מה האפליה הזאת? למה אתה אוהב רק אותה? אתה לא אוהב את כולם אותו דבר, גם אותי. איך זה נשמע? נשמע נורא יפה, נכון? ככה זה היה בכל מיני קומונות, בכל מיני מקומות של רק חסד. בכל המקומות האלה מחקרים פסיכולוגיים מראים תמיד זה נגמר רע. תמיד מישהו ישתלט, אמר, פה מאמינים, ופה נותנים הכל, אז אני אקח. אם הם נותנים, אני אקח. אני אקח את האמון, אני אקח את הכסף, אני אקח את הכוח, אני אקח את השליטה, כי כולם נותנים. וזה מה שקורה בכל המקומות האלה, ששם נהיה קומוניזם טהור. תמיד זה נגמר רע. פסיכולוגים, מחקרים פסיכולוגיים. אי אפשר רק חסד.
צריך גבולות. ואיך תשים את הגבולות? אתה צריך להיות מלך. מה זה מלך? מוח, לב, כבד. ואמרנו שגבולות אדם משיג על ידי לימוד אינטנסיבי של ערכים. כשיש לך ערכים ויש לך אתיקה, אז אתה מסוגל להכתיב ללב שלא תסנא את אחיך בבלבך. פשוט מאוד. אבל בא לי לסנוע. לא. אם המוח אמור לשלוט על הלב, אז אפילו שבא לך לסנוע, תבין שזה רעל. וכל הכועס כאילו עובד עבודה זרה, תבין שאת זה חייבים לשנות. ואיך אתה עושה את זה? עוד פעם, שהערכים של האדם הם כל כך חזקים, הוא יכול לאט לאט להיות מסוגל להפנות את הלב למקום שהמוח חוזה. זה הבן אדם שאני רוצה להיות. הבן אדם שאני רוצה להיות לא נותן לרגשות כאלה להפיל אותו. עכשיו, העצה של בילה מצליחה. בנות מואב ובנות מדיין, הנסיכות היפות ביותר נשלחות לפתות בני ישראל. והן מפתות, והן מתפתים. לא כולם, לא היו כל כך הרבה בנות מואב. ומתחילה המגפה. זה מה שקורה תמיד, שיש אהבה חופשית בלי גבולות. בלי ערכים. אז שבן אדם אוכל שוקולד בגבולות, שבן אדם, עוד פעם, כל הדברים האלה, אם אין גבולות, בסופו של דבר, ההיי נהיה ביי. וזה מה שני, ומה שקורה. והסיפור מסתיים בזה שהבורא אמר למשה, צריך להרוג את כל האנשים שהולכים אחרי זה. החשבון, הגמרא אומרת, הגיע ל-170-180 אלף איש. להרוג 180 אלף איש. המדרש אומר, באים בני שמעון, ובני שמעון כולם מכירים מההיסטוריה, שהיה להם דם חם במיוחד, אז ברור שהם השתתפו בחגיגה יותר מהיתר. באים אליו, לאחד המנהיגים הגדולים שלהם, זמרי בן סלו. המדרש אומר, הוא היה בעצם שאול בן הכנענית, הוא היה נכד של יעקב אבינו, בן של דינה. כלומר, מדובר פה כמעט אחד מהשבטים, זה לא סתם. הוא היה כבר בן כמה מאות שנים. בן אדם זקן. באים אליו בני שמעון ואומרים לו, תשמע, לא, אתה, אין לך מושג מה שמשה הולך לעשות עכשיו. עונה להם, מה כבר עשיתם? מה עוד פעם עשיתם? ותשמע, זה מה שקרה וכן הלאה, ועכשיו הגזר הוא של להרוג את כל אלה שהולכים. הוא לוקח את קוזבי, כי הוא לא מבין מה משה הולך לעשות. ואומר למשה, אני הולך לשכב איתם. תגיד לי, אתה לא, אשתך לא הייתה מדיינית? ציפורה? למה לך מותר וליתר לא? ובאותו רגע למשה הייתה נגיעה בעניין. הוא כבר לא יכול להחליט. הוא כבר פסול. כי יש לו כבר אינטרס וסיפור. וזמרי הולך לעשות את זה כהתרסה. לא בגלל שהוא נפל, הבן אדם בן כמה מאות שנים. אוקיי, זה לא אחד. פנחס היה היחיד כשהסתכל על הסיפור. והוא נזכר שהוא למד ממשה מה צריך לעשות כדי לעצור את הדין. הוא בא אל משה ואומר לו, משה, לא, אדוני משה, לא לימדת אותנו שכך צריך לעשות. משה מטר, אני לא יכול, אני פסול מלהתערב פה. לך אתה תעשה את זה. אז פנחס הולך לאוהל, אומר לשומרים מבני שמעון, אני בא להשתתף בשמחה פה. אוקיי, תיכנס, אבל הוא מבריח איתו את הרומח. הסיפור מתחיל, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מהבני ישראל. כאשר המילה פנחס זה פי יוד נון חץ סמך. קודם זה היה פי נון חץ סמך. נוסף לו יוד, ולא סתם יוד, יוד קטנה. יש שלושה גדלים של אותיות בתורה. Small, medium, large. רוב התורה כתובה במדיום. זו אותיות עוד small. אם יוד זה האות הכי קטנה, אז יוד קטנה, זו האות הכי קטנה בכל התורה כולה. אני חושב שיש עוד מקום אחד
ששם יש יוד קטנה. בכל התורה כולה. אבל מה זה אומר יוד קטנה? אם נאמר שהתורה ניתנה כאש שחורה על אש לבנה, זה אומר שזה המקום לאות שיש הכי הרבה לבן. מתי זה קורה? שבן אדם שם את עצמו בצד, יש מקום להכי הרבה אור. פנחס שם את עצמו בצד. כתוצאה מזה, מכיוון שהוא לא הלך, הוא לא כעס עליהם. לא רק שהוא לא כעס עליהם, הוא רצה לעצור את המגפה, הוא רצה לעצור את המוות. הוא כל כך דאג, שהוא עשה את מה שצריך. וחז"ל אומרים, למה יוד קטנה? קודם כל, 10 ניסים קרו, באותו רגע, שאפשרו לזה לקרות. אם הוא היה הורג אותם רגע לפני או רגע אחרי, הרי מה זה להרוג מישהו בלי שהביא אותו לבית דין? הוא בעצמו היה צריך להישפט על הרג, על רצח. זה שהוא עשה את זה ברגע הנכון, והרים אותם וכולם ראו מה שקורה, היה, זה היה 10 ניסים קרו באותו רגע. למה קרו 10 ניסים? כי פנחס לא עשה את זה בגלל איזה יצר פנימי. הייתה פה דאגה שלמה איך, ואתם יודעים שבן אדם באמת רוצה לעזור מכל הלב, הוא ימצא את הדרך. מאיפה זה יבוא? זה יבוא מהמקום הכי לא צפוי, הכי לא הגיוני, כי זה לא יבוא מהקופסה, זה יבוא מחוץ לקופסה. פנחס, מה שהוא עשה פה, הוא בעצם הקריב את עצמו. כי הוא ידע שהם יהרגו אותו, בני שבט שמעון. ולכן אנחנו יודעים שהוא מת מוות קליני, אבל הוא תיקן את הנשמה שלו. באותו רגע נכנסו בו גם נדב אביהו, הדודים שלו, והוא תיקן גם את שתי הנשמות שלהם. והוא עצר את המגפה, וכל אלה שהיו צריכים למות לא מתו. ולכן שמופיע אחר כך ויהי אחרי המגפה, זה אחד המקומות היחידים בתורה, שבאמצע הפסוק מתחילה שורה חדשה. מה זה אומר? יש הרבה לבן. יש שורה לבנה שלמה. כלומר, מה עוצר את המגפה? האור הלבן. זה מה שעוצר את המגפה. מה גורם את המחלה? שהאור לא נכנס. זה מה שגורם את המחלה. איך פנחס הביא את הריפוי כאן? רש"י אומר כך, ובקנאו את קינתי, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מהבני ישראל, בקנאו את קינתי. בתוכם. אומר רש"י, מה זה בקנו את קינתי? בנקמו את נקמתי. בקוצפו את הקצף שהיה לי לקצוף. מזכיר לכם משהו? אמרנו שכל הסיפור קרס כי היה רק חסד. מה הבעיה של חודש תמוז? רק חסד. זה אנשים שמצפים שיהיה בעולם רק חסד. לכולנו יש את זה. כולנו היינו רוצים שכולם יהיו נחמדים כל יום, מהבוקר עד הלילה. שכולם יהיו רגישים, שכולם יהיו חיוביים, שכולם יהיו רק ים של אהבה וחיבוקים ונשיקות. כולנו היינו רוצים שזה יהיה. נכון? אבל מי יגיד למישהו שעושה טעות, תשמע, אני לא מסכים איתך, אתה עושה טעות. מה, אתה לא אוהב אותי? מה זה קשור? לא, אתה עכשיו דן אותי, אתה עכשיו עושה עליי ביקורת. רגע, זה לא ככה צריך להיות? שאני עושה טעות. אוי ואבוי אם אין לי חברים שיגידו לי שאני עושה טעות. אם זה עסקי, אם זה רגשי, אם זה חברתי וכן הלאה, אם אין לך מישהו שיגיד לך, הלו, הלו, רגע, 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 לאן אתה הולך? אתה כמו עפיפון בלי חוט. או שתתקע על איזה עץ גבוה, או שלך תדע איפה אתה יכול ליפול. אבל ומי יחזיר אותך משם? אוקיי? אם אנחנו מצפים שאנשים שסביבנו רק יהיו באהבה כל הזמן והכל יהיה בנחמד וכדומה, זה לא עובד. זה לא העולם שלנו. העולם שלנו בלי הדין, בלי עצירה בסוף הדרך, כשאתה מגיע למקום ותמור עצור, זה הרס. זה הרס. פנחס ידע בחוכמתו באותו רגע שהדרך היחידה לעורר את הדין ידנית, זה להרוג את קוזבי ואת זמרי. הוא עורר את זה ידנית. ובאותו רגע הכל התאזן, הכל התנקה, הפסיקו למות, והיה אחרי המגפה, פס לבן. בספר התורה אתה רואה פס לבן.
האור נכנס. האור נכנס, שני אנשים מתו. אבל איזה 150 אלף ניצלו. כל החכמים אומרים, אל תעשו את זה בבית. אבל העיקרון, מה העיקרון פה? שבן אדם בא לעזור, והוא עשה את זה ממקום של אש, ממקום של דין, מעורב עם הרבה חסד. הוא עשה את זה כדי לעזור. המקום הזה, כמו שאמרנו בשבוע שעבר פרשת בלק, יש פה את בלעם, שהלך, רואה את הכתובת על הקיר. הוא שאל את הבורא מה לעשות, הבורא אמר לו, לא תלך עמהם, לא תקלל את העם, ברוך הוא גם אל תברך. בקיצור, אל תתערב. מה הוא עשה? אולי בכל זאת, אוקיי, לך זה. בבקשה. כמה פעמים אנחנו עושים את זה? אנחנו יודעים שזה לא טוב, יודעים שזה לא מה שצריך לעשות, ואנחנו, אולי בכל אופן יש פה. אוקיי, בסדר. ואז אתה מקבל בדרך סימנים שאתה עושה דברים נכונים. אפילו המלאך שעצר אותו בדרך אמר לו, טוב, אומר לה, לא, אני אחזור הביתה, אם תגיד לי. לך. טוב, אם אתה רוצה ללכת אליך, בבקשה, לך. בלעם נהרג. הוא לא חזר הביתה אף פעם, הוא מת. וזה בן אדם חכם. מה איתנו כל אחד מאיתנו? אבל, בלעם הגיע למוות עם כל החוכמה שלו, פנחס, עשה משהו מדהים. בוא נראה מה אומר הזוהר. פנחס, סעיף כף. אני חושב שזה מתחיל עוד קודם. וו, זה מתחיל בוו. אמר רבי שמעון, רואים היו ישראל באותה שעה שיחלו מן העולם. אלא שהקדים פנחס אותו מעשה, והרג את קוזבי וזמרי, ונשקע את הכעס. זה שכתוב פנחס, בן אלעזר, בן אהרון הכהן, השיב את חמתי. וגומר. פסוק י' א', סעיף י' א', בזוהר. בואו ראה, מי שמקנה לשם הקדוש של הקדוש ברוך הוא, אפילו שאינו צריך לזכות לגדולה, ואינו ראוי לה, הוא מרוויח אותה ולוקח אותה. פנחס לא היה ראוי, הוא לא היה אמור להיות כהן בכלל. לא היה ראוי לכהונה בעת ההיא, אלא משום שכינה לשם של אדונו, הרוויח הכל, עלה לכל, ניתקן בו הכל וזכה להשתמש בכהונה העליונה. מה זאת אומרת קינה להשם? שוב. ברוב הזאת, אנחנו רואים הרבה דברים שהם לא נכונים. ואנחנו אומרים לעצמנו, מי אני שאני שנה? מי אני שאני אעשה? מי אני שאני יכול לשנות משהו? ואנחנו באיזשהו מקום איכשהו ככה נשארים הפשרות. וזה בדרך כלל נכון. כלומר, מה אתה יכול לעשות? אתה רואה מסביב כל כך הרבה דברים, מה אתה יכול לעשות? אבל זה לא תמיד נכון. ובעיקר זה לא נכון כשבן אדם חולה. והיום כולם חולים. כולם חולים באיזה פשרה, כולם סגורים באיזה קופסה של הצרכים, של הריצה, של זה מה שצריך לעשות, ומי המן יכול ללכת נגד כל המערכת וכן הלאה. מה? פנחס לא עשה חשבונות. הוא ידע שהוא הולך למות. ולא אכפת לו. אבל מה שהוא עשה, הוא יצא מהקופסה. הוא בעצם עשה, מה זה קנאה? בוא נסתכל על זה. קנאה זה מקום שבו בן אדם, הקנאה שפה מדובר עליה, שבו בן אדם, באש מטורפת של התלהבות, עושה משהו טוב. לא מכעס, לא מחשבון, לא מפגעות. הוא עושה מה שצריך באש מטורפת של התלהבות. תראו, המדינה הזאת קמה עם משוגעים, שלמרות המלאריה ולמרות שכל העולם אמר אין פה מה לחפש, הלכו והקריבו את עצמם. זה קינה. ולא אכפת להם שרוב עם ישראל ורוב העולם מסתכל עליהם כמו משוגעים. זה מגש הכסף.
הוא בנוי תמיד מהאנשים האלה שנשכבים על הגדר והיתר עוברים מעליהם. זה אנשים שיודעים מה לעשות והם עושים את זה, לא אכפת להם אם זה יעלה במחיר של החיים שלהם, כי זה נכון. כי זה נכון וזה לא בא ממקום של נגד, זה תמיד בא ממקום של בעד. זה כמו רוי קליין זל, זצל, שנפל לרימון, והוא ידע שפה או שכולם ימותו, או שהוא הולך לשכב על הרימון, והוא יחטוף, אבל היתר ישאו בחיים. הוא פשוט עשה מה שנכון לעשות. למרות שהוא היה שיקולים, אני נשוי, הם לא, יש לי ילדים, אין להם... במקום הזה אין חשבונות. הם לא רואים את זה, אני רואה את זה, אני צריך לעשות את זה. בלי חשבונות. זה לא קל. פנחס עשה אותו דבר. למה אני אומר את זה? בואו נחזור שוב פרשת פנחס רפואה. כשבן אדם חולה, אם נלך לכל הרפואות של העולם העתיק, שמבוססות על הצד הרוחני, אם זה רפואה סינית, או רפואה יהודית העתיקה וכן הלאה, מתי בן אדם חולה? מתי שהאנרגיות בפנים אצלו לא מאוזנות. יש יותר מדי מים, יש יותר מדי אש. יש יותר מדי אש, אז אתה נהיה דלקתי. יש יותר מדי מים, אתה נהיה קר וכולי ופלגמטי. הכל, מה זה פלגמטי? מי המילה פלג? זה מונחים של העולם העתיק, מונחים, איך קוראים לזה? מונחים רפואיים של העולם של פעם. שיסתכל קודם כל על מה גורם לבן אדם להיות חולה. כי חיידקים, לכל אחד מאיתנו משטח גרון יש מספיק חיידקים להרוג עיר שלמה. למה זה לא הורג אותנו? כי כל מה שאנחנו מאוזנים, הם לא ירגו אותנו, חיידקים האלה. גם הווירוסים אותו דבר. אבל אנחנו חיים בעולם ממש עוין. אבל אנחנו, שאנחנו פחות או יותר מאוזנים, וגם שאנחנו די לא מאוזנים, איכשהו המערכת יודעת לזן את עצמה. אחד הסימנים הידועים בכל התיעוד המחקרי שלא מסתיר את עצמו, של אנשים שריפאו את עצמם בצורה, איך נקרא לזה, ככה קוראים לזה, ספונטנית, זה הסוג הזה של הקנאה, של התלהבות של אש, כמו הסנה הבוער, שבוער ואיננו אוכל. שהאדם נמצא במקום של התלהבות לדבר מצווה, והוא עושה את זה בברן, של התלהבות של לחיות, הוא יכול לחלות מחלות אינספור שגדודים של רופאים, מומחים, כבר הספידו אותו וקברו את יום פטירתו. האנרגיה הזאת של פנחס זה האנרגיה של הריפוי. זה אנרגיה שיש בה מצד אחד חמלה ואהבה וחיבוק ושלמות ואחד, חסד. מצד שני יש שם אש נוראית. של שמחת חיים, של התלהבות למען הטוב, למען לעשות את מה שנכון. וצריך להבדיל בין התלהבות לבין דלקת. זה להבה וזה דלקה. שני דברים שונים. בן אדם שהוא דלוק, זה כעס. אז הוא לא מלך, הוא כלום. כמו שלמדנו, כבד, לב, מוח. קודם בא הכבד, איך אתה מכיר את הבן אדם? קוראים לזה, בן אדם ממורמר. מאיפה בא אמר? מה כבד? אמרה, זה בכבד. זה אמר. ואתה ממורמר, ואז הוא אומר, אז אתה מפריש קולסטרול, והקולסטרול יושב לך על העורקים, ומתחיל לעשות שם דלקות, עד שנסתמים לך העורקים של הלב קודם כל. ואז התקפת לב. 2,000 שנה אחורה. והזוהר מתאר לנו משהו שידוע ברפואה מודרנית רק בעשורים האחרונים. כלומר, אתה רוצה לרפא את המחלת לב שלך? אתה צריך קודם כל לתקן את הכבד שלך. ומה זה אומר? שאין מצב שאתה ממומר על שום דבר. בתרבות שלנו? זה בן אדם מוכן למות רק לא להיות ממומר. חלק מהמהות שלנו. זה להתמרמר. אם לא התמרמרת כמה פעמים ביום, לא מילאת את חובתך האזרחית. בשביל מה אנחנו קוראים עיתונים אם לא כדי להתמרמר? כמה פעמים אנחנו יושבים עם חברים על המרפסת, עם
עם האבטיח כדי להתמרמר על ההוא ועל ההוא ועל ההוא וכן הלאה ועל הפוליטיקה, זה תמיד יש מה להתמרמר. מה זה עוזר שאתה מתמרמר? אתה רק מדליק את הכבד שלך. וגם אמרנו, כבד, לב, מוח, ראשי תיבות, כלום. כלום, אדם שמתמרמר כל הזמן. מה כבר אפשר לצפות ממנו? מה? שום דבר שאתה באמת צריך. כל דבר שתציע לו, יתמרמר. בוא נעשה איזה משהו, נשנה את העולם. הוא יתחיל להתמרמר לך על זה. מכירים את הטיפוס הזה? פנחס פה נותן לנו את הכוח של הריפוי. הוא יוצר את הנס הזה. אנחנו לא קוראים את פרשת פנחס כדי ללמוד היסטוריה. אנחנו קוראים פרשת פנחס כדי לעורר אצל עצמנו את ההפך. כי חודש תמוז זה חודש של המון רגש, שבקלות שבן אדם נותן מעצמו, הוא מתחיל להתמרמר, כי חברתית, אף אחד אף פעם לא יעריך את מה שנתת. אין כזה דבר. רבי נחמן מברסלב אומר, אם בן אדם הולך להיות מורה, ולעזור לאנשים, ולטפל בהם וכו' וכו', והוא מחכה שיאהבו אותו בתמורה, אל תלך. לא בשבילך. אם הוא מוכן לעשות את זה בלב שלם, בהתלהבות עצומה, אפילו שכולם יתמרמרו עליו, ייחסו עליו, ולא יזכרו, ולא יגיד, לא רק שלא יגידו תודה, או ידברו עליו בשון הרע. אם אתה מבין שככה זה יהיה, בסדר, לך זה. אבל אתה רוצה לעזור לאנשים, ואתה מחכה שהם יגיד לך תודה, אתה קורא לעצמך את הבור. ברור שאתה תהיה מומר ומסכן ועלוב, כמו מזל סרטן טיפוסי, שנתן כל החיים והוא מתמרמר איך נתתי כל החיים, וזה התודעה שאני קיבלתי. זה עבודה זרה. למה? כי אתה עכשיו תלוי במה שאנשים אחרים יגידו. אם ייתנו לך תודה, אם יעשו לך מגינים מכל מיני צורות, ויעניקו לך בתור תודה, רוב האנשים לא נותנים להם. ויש הרבה שמקבלים את הפרסים האלה ולא ממש לא מגיע להם. ואז אתה מסתכל ואומר, לא נתנו ולי, לא נתנו. תשכח לזה. אין עבודה זרה יותר גרועה מזאת. אבל אם אתה עושה את זה, כי ככה אתה מרפא את עצמך, ככה אתה מדליק מלשון להבה, אתה מדליק, אתה מלהיב את העברים שלך. בן אדם שמגיע למקום כזה, הוא מצא את סוד מעיין הנאורים. כי זה מה שפנחס עשה. הוא בעצם רצח את מלאך המוות. באותו רגע. על ידי ההתלהבות שלו, על ידי החוסר חשבון שלו, של מה יגידו ומה יעשו. לא, אז ירגו אותי, בסדר, אבל זה מה שצריך לעשות. בהתלהבות העצומה הזאת שלו, הוא גם תיקן את נדב אביהו, שהם רצו אל האש, כי הם רצו להרגיש כיף. הם רצו את האור האלוקי, אבל לא מוכנים לתת שום דבר בשביל זה. הם נכנסו בו לעזור, כי זה תיקן גם אותם. הוא תיקן את עצמו, הוא תיקן את נדב אביהו, והוא עלה כתוצאה מזה מחוץ לקופסה. הוא עלה לכהונה הגדולה, רוב הכהנים הגדולים, שהיו בתקופת משכן שילה, בית ראשון, בית שני, היו מבניו של פנחס. ולא רק שהוא הגיע למדרגה הזאת, הוא גם הפך להיות לאליהו הנביא. ואליהו הנביא לא מת. הוא חי עוד 700 שנה, ואחרי 700 שנה הגיע היום, והוא עלה ברכב אש השמיים. ומתי שאנחנו צריכים את הכוח הזה, של משהו שסותר את מלאך המוות, אנחנו מזמינים את אליהו הנביא. כשיש ברית מילה, שמים כיסא של אליהו הנביא. אבל אם תשימו לב מה המוהל אומר בהתחלה של הטקס, הפסוק הראשון, מה אומר? פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי. זה מה שהוא אומר, ככה מתחיל הברית. ומזמינים את אליהו לכיסא. ובליל הסדר, שיש עוצמות אדירות, ואנחנו שוב מפחדים ממלאך המוות, אנחנו מזמינים את אליהו הנביא ושמים לו מה? כוס. כוס, כיסא, שמים לב? איזשהו כיסוי כדי שיוכל לגלות את האנרגיות האדירות האלה. איפה שיש כוחות כאלה אדירים, תמיד אתה מזמן
כי אנחנו פחדים ממלאך המוות. אנחנו ממש טובים להתחבר עם מלאך המוות. תמיד צריכים את האנרגיה הזאת של אליהו הנביא, של פנחס, כדי להתגבר על המוות. כי כשכואב וקשה ואנחנו פחדים ונמאס לנו, מי יכול להגיד שזה לא קרה לו? כולנו. אז אנחנו צוברים עוד מוות ועוד מוות ועוד מוות ועוד מוות, אבל זה הדיר, זה הפיך. איך? עם אותם אנרגיות של פנחס. איך זה ממשיך? יש פה גם עניינים, נותן לו את בריתי שלום. ואנחנו יודעים ששלום זה אחד מהשמות של בורא עולם. ושלום זה בעצם מה, המקום שמשם באנו ולשם אנחנו הולכים. איך נברא העולם? וירא ויבוקר יום אחד. כי הכל היה שלם. לצערנו, אנחנו נבראנו כדמות הבורא, נכון? ולכן שהכל שלם והכל מושלם אנחנו ממש מרגישים לא טוב. אז הבורא היה צריך להפריד את השלמות, וביום השני הוא רק הפריד. ויפרד, ויבדל, ויפרד. והבדל, לא היה שלום יותר. מתי השלום חזר? קראנו בזוהר, בקורח, שבת. לכן אומרים, איך אנחנו אומרים אחד לשני? שבת, שלום. שלום זה הדבר היחיד שהוא אמיתי. שהכל שלם, שהכל מחובר, שהכל אחד. הנני נותן לו את בריתי שלום. כלומר, אליהו הנביא גם יכול לעזור לנו להיזכר במה שאמיתי, כי המוות הוא לא אמיתי. המוות זה קנייה לחוסר אונים, לפשרה עם האידיאלים שלנו, לפשרה על החיים שלנו, שמה לעשות, אי אפשר, זה לא הולך, זה לא... עדיף לחיות כמו טמבל, שכולם צוחקים עליך, ולהאמין בתו, וללכת הזה, ולא אכפת לך מחשבונות וכו', ואתה כל הזמן בהתלהבות, וכולם אומרים, איזה נאיבי כזה וכן הלאה. משל להיות בן אדם ריאלי, ריאלי, כלומר, דורך, אחד כזה שתמיד, תמיד מוריד, אומרים באנגלית, מוריד לך גשם על המצד. תמיד הוא משביט שמחות. מה אתה כל כך שמח? מה אתה כל כך מתלהב? אתה לא יודע ש... אתה לא מבין שהשלהוב הזה זה מה שמתקן את העולם? שהשלהוב הזה זה מה שנותן לך את הכוח לחיות. ואני לא צריך, כמו שיש אהבת חינם, צריך להיות שמחת חינם והתלהבות חינם. עצם זה, אתם יודעים כמה זה קשה בן אדם ממורמר, בקושי הוא זז. להתחיל עכשיו להתלהב ולשמוח, כולנו יודעים כמה זה עבודה קשה, נכון? מעצם זה שאני הצלחתי להיות שמח, כבר מגיע לי להיות שמח, כי עבדתי על זה כל כך קשה. נכון? רק מעצם זה, וזה לא בדיחה. זה אחד הדברים הראשונים שהרמח"ל מלמד. הרמח"ל היה, איך נקרא לזה? האבי כל התורה של חשיבה חיובית וקואוצ'ינג, מה שהיום קוראים לזה וכולי. והוא אמר, אתה חייב להתחיל, כי אם אתה תסתובב ככה בחיים, בעולם, בכבדות שאתה זז, כי אתה אבל על חורבן בית המקדש, ואתה אבל על המצב של העולם, ואתה אבל על המצב הפוליטי והמצב הכלכלי וכן הלאה, אתה צודק, אבל אתה מת. דבר ראשון, אתה צריך להתנהג כאילו כל הדברים הכי מדהימים קורים לך. ושאתה יוצא מהמרמור, זה לא קל. אבל אם אתה מתנהג כמו בן אדם מתלהב, ואתה עושה כל דבר בתנועה מהירה ובהתלהבות וכן הלאה, כאילו אתה. בסוף הגוף שלך מתחיל גם כן לחשוב, רגע, מה אני ממורמר? זה לא המציאות. ואתה חייב ללכת לקיצון, אומר הרמח"ל, עד שלאט לאט תקנה לעצמך את המידה הזאת של זריזות והתלהבות, כי זה מרפא את כל המחלות. לא ריאליות. לא ריאליות. ריאליות זה טוב בשביל אנשים שרוצים למות להם בשקט ושלא יפריעו להם. אז הם מסתכלים על המצב, אומרים לך, המצב על הפנים זה מאוד ריאלי, וכולי, לפי כל ההגדרות, ואל תהיה נאיבי. מה תהיה נאיבי? אתה רוצה להרוג אותי? בן אדם שהוא לא נאיבי, ואין לו שמחה של ילד מכל דבר, אז הוא זקן. ומה זה בן אדם זקן? שהוא כבר ויתר. וזקנה זה אבון פלילי, שעונשו מוות. כך רבי אשלג.
גם רבי נחמן מצטרף לרעיון הזה. זה חוסר שמחה, זה חוסר התלהבות, זה חוסר אמון. ואתה יודע מה? אני אנסה בכל הכוח, וזה לא ילך, העיקר שניסיתי. כבר לא מתתי. אתה מתת עוד לפני שהתחלת. כבר הרגת את עצמך. אז איך אנחנו עושים את זה? ופה יש עוד כלים, כי זה לא, זה רק התחלה של פרשת פנחס. אז מזכירים לנו שהבנות היו מדייניות. ואז זה נראה כאילו זה מה שקשור. במדבר פרק אפי, פסוק י' ז' צרור את המדיינים והקיתם אותם, כי צוררים הם לכם בנכליהם, אשר נקלו לכם על דבר פה וכן הלאה וכן הלאה. אז אנחנו יכולים לסתכל על זה כאילו צרור את המדיינים, תעשה להם את המוות. איפה יש מדיינים? בא לכם לחפש איזה מדייני, לצרור אותו? אנחנו מדברים, עוד פעם להזכיר, מי שהחמיץ את שבוע שעבר, עם ישראל עברו 40 שנה, הם עכשיו חונים עם משה מול יריחו, מעבר לירדן, כלומר זה 40 שנה אחרי יציאת מצרים, אוקיי? 440 שנה אחרי זה משה רבי, שלמה המלך בונה את בית המקדש. אתה רוצה תאריך מדויק? אני לא זוכר, אבל זה משהו כמו אלף, זה 1200-1300 לפני הספירה. בסדר? אוקיי. צרור את המדיינים והקיתם אותם. מעניין שלמדיינים היו חמישה מלכים. ראיתם פעם איזה מדינה עם חמישה מלכים? רוב המדינות עם אחד לא מצליחות לתפקד, עם שניים בטוח שזה לא מתפקד, חמישה זה מצב של... מה? פה יש ארבעה. חמישה מלכים. חמישה, שנייה. חמישה מלכים. מה זה חמישה מלכים? הזוהר מסביר לנו. האנושות, אחרי החטא של אדם הראשון, צריכה לתקן את הדינים שנוצרו. מה זה דינים? זה עיכובים. אם לבנדנה יש בעיה בפרנסה, בבריאות, במערכות יחסים, בזוגיות, הורות, כל הדברים האלה זה בגלל שיש דינים. מה זה דינים? זה חסימות שלא פתחת עדיין. זה דינים שהם לא מתוקנים. יש לאנושות סך הכל, בשם עצם כללי, שין כף ה' דינים לתקן. אוקיי? איך הם, אבל הם מתחלקים. שין כף שח דינים, ויש עוד חמישה דינים. שח דינים זה די ברור. מה השורש של המילה מדיין? דין. לא. דין. דמיון, עכשיו יש דמיון חיובי ויש דמיון שבא מדין, אבל עוד פעם, לא כל דמיון זה דין. בלי דמיון, אין לך שום שינויים בהיסטוריה לחיוב של המין האנושי. אנשים באו עם דמיון, מפותח, לא ריאלי, היסטרי, אבל זה הלהיב המון אנשים, ואופס, ההיסטוריה קפצה למדרגה הבאה, נכון? אנחנו מדברים על דין. חמישה דינים. תיקחו את המילה דין בגימטריה 64 כפול 5 שין כף שח דינים. ולכן שעושים מדיטציות לתקן את הדינים, אתה צריך, זה מופיע בתור 5 פעמים במילה דין. אלה 5 מלכי מדיין. צרור את המדיינים והקיתם אותם. אתה רוצה ללמוד משהו מפנחס? אתה רוצה ללמוד מה זה רפואה? בשבוע הזה אנחנו חייבים מעל ומעבר מה שכל השנה ליצור את הדינים. מה זה ליצור את הדינים? יש לך התמרמרות? קצת יש לך כעס על הבן אדם הזה? את מי צריך ליצור פה? את הדינים שמתעוררים בתוכנו. למה הבורא שלח לי את הבן אדם? זה שמישהו הצבן אותי, מה זה אומר? שהתעצבנתי. נכון? אם היה לי יום נפלא, יום מדהים של אמונה שלמה ויצירתיות והערה וכולי, בן אדם היה בא לעצבן אותי והייתי מביא לו, בוא תשב, אני אתן לך, אתה רוצה, מה אתה אוהב, עוגת קרם, יער השחור, מה אתה רוצה, קפה כזה, קפה, אני אתן לך, רק תסביר לי, תספר לי, אתה לא לוקח את זה אישית. מתי שאתה מתרגש זה אומר שהדין אוכל אותך מבפנים. אתה רוצה להיות בריא? צרור את המדיינים והקיתם אותם. ברגע שאיזה מדייני מרים את הראש, להוריד לו את הראש. כף איתף,
להכות זה קודם כל נגד מי? נגד הדינים שלנו. זה גורם להתמרמרות, זה גורם להתרעמות, זה גורם לייאוש, זה גורם לכעס, זה גורם לרוגז, זה גורם לתחושת חוסר צדק ו... לא משנה. התחושות האלה יכולות באיזשהו מקום להיות ריאליות ונכונות, אבל הן הורגות אותך. זה פשוט מה שהורג אותנו. זה מה שעושה אותנו חולים. כל המחלות שלנו באות משם, מהמקום הזה. מהמקום הזה של הוויתור על השמחה. מהוויתור על... ראיתם פעם ילדים קטנים איך הם שמחים בלי חשבון? הם עוד קרובים לאמת. לאט לאט אנחנו מתרחקים. ופתאום להיות רציני עם פרצוף חמוץ וזוהף, שכחתי חמיצות. זה נראה, מה זה קול? בן אדם מבוגר, תראה איזה פנים חמורות יש לו, חמור. חיוך תיתן. אז קודם כל, דבר ראשון, אתה רוצה להיות בריא, אתה חייב ליצור את המדיינים. איפה שמתעורר איזה מדייני, להוריד לו את הראש. ואם לא יוצא לך כל כך להוריד לו את הראש, תעבוד יותר קשה. תעבוד יותר קשה. לפעמים זה מלחמה יותר קשה. המלחמה במדיינים זה הדבר הראשון. כי צוררים הם לכם בנכלם. אין דבר, אין נחלים יותר גדולים מאשר המדיינים שלנו. למה? הם באים עם טונות של צדק. ואנחנו למדנו שאלה שצודקים זה אנשים הכי ממורמרים. נכון? ואלה ששמחים, אתה גם צודק ואתה גם צודק. אתה יודע מה? גם את צודקת. אני יכול להבין מאיפה את באה, את גם צודקת. פתאום, מתי שאנחנו שמחים, ממש לא אכפת לנו להיות צודקים. ממש זה לא מעניין. להזכיר את זה לנו. יש פה קרב. זה לא רק בפרשת פנחס, זה כל השנה. אבל פה כל הסוד של הרפואה. רגע, אבל היה לנו כמה דינים? שין קפי דינים. חסרים לנו חמישה. היה לנו רק חמשת מלכי מדיין עם חמשת הדינים שלהם, ואז מגיע הסיפור עם חלוקה לנחלות של בני ישראל וכן הלאה וכן הלאה. ובסוף הסיפור, ככה, פרק כ"ז פסוק א', ותקרבנה בנות צלופחד. מה זה צלופחד? צל, פחד. זה שם של מלאך המוות, דרך אגב. והם באות אל משה ואומרות, רגע, מה איתנו? פה אמרתם שהבנים מקבלים את הנחלה. אבא שלנו צלופחד, מה לעשות? מת. נשארנו רק בנות. מה, אנחנו נשאר בלי נחלה? משה אומר, נשאל, הוא שואל, בורא עולם מצודקות. אם בן אדם נפטר, גם הבנות מגיע להם בנחלה. אוקיי? בסדר. כמה בנות צלופחד יש? חמש. מה השם של הראשונה? מחלה. מי נותן לבת שלו כזה שם? רק בשביל זה מגיע לו עונש רציני. טוב, עם שם כמו צלופחד, אתה יודע, אתה מקבל את השם הזה, תחשבו מה הוא עבר בגן ובית ספר. אחד עם כזה ששמו צל פחד. יכול שמנקמה הוא נתן לבת שלו את השם מחלה. לא מובן. עדיין, אם זה כן מובן, אם אנחנו מבינים שחמשת בנות צלופחד מסמלות את מה שנקרא חמש האותיות הסופיות. מנצפח. מנצפח, אומר לנו הזוהר, זה סוד עצום. זה אפילו מופיע בגמרא. הסוד של חיי נצח נמצא במנצפח. למה? מנצפח זה מתחלק לכמה חלקים. בתפילת שחרית ישנו פסוק שאומרים בעמידה פעמיים. השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. פסוק מאוד חשוב. מלך, מלך, ימלוך, זאת אומרת, הבורא בשליטה, הוא היה בשליטה וגם יהיה בשליטה. זאת אומרת, הכל תחת שליטה. מה נשאר לי? זה להיות הבורא שאני רוצה להיות.
ליצור את האנרגיה החיובית שאני רוצה לייצר. לעשות את הטוב שאני באתי לעולם לעשות, וליצור את המדיינים שבאתי ליצור. זה העבודה שלי. כל היתר, אנחנו יודעים שאנחנו לא נורא טובים בזה. עכשיו, מעניין שמלך, בגימטריה 90, במקרה זה גם גימטריה של מם נון. מנספח? מלאך זה גם בגימטריה 90, וזה צדיק. וימלוך בגימטריה 100, שזה ימלוך. מלך, מלאך, ימלוך, זה מנספח. זה גם בגימטריה 280. מה זה 280? אז למדנו לפני שתי פרשת חוקת, שיש סוד במרכבת יחזקאל, פרק א', פני האריה מימין, פני השור לשמאל, אוקיי? והשור זה קו שמאל, ולכן פרה זה שמאל של שמאל, פרה אדומה, שמאל של שמאל של שמאל, ואת זה שורפים, שמים במים. בקיצור, אתה רוצה להפך את הכוח של המוות, צריך לדון אותו ולשים בו את הכוח של החיים. שור זה גם, יש עוד מילה לשור, פר. פר בגימטריה 280. פר זה 280, זאת אומרת מנספח, בגימטריה פר, שוב, שמאל, דינים. לכן, שרוצים להפך את הדינים, זה נכתב בספרי הכוונות של הרשש ובכל מיני ספרי כוונות אחרים, בתור חמש פעמים אני הדין ואחרי זה מנספח. ואת זה אתה צריך להפך. זה מסמל את התדר של כל מה שחוסם לנו. כמו שאמרנו, פרנסה, זוגיות, משפחה, כל דבר טוב. זה על ידי חמש פעמים דין ומנצפח. זהו. איך אתה מהפך את זה? עכשיו, 280 זה גם בגימטריה עין רישיוד, מעין בית שמות, שזה ודאות. כי ברגע שאתה מתחבר למלך מלאך ימלוך, אתה בוודאות מוחלטת. שמה שצריך לקרות כבר קרה. מה שהאדם אמור לקבל כבר מחכה לו. כל מה שאתה צריך לעשות זה רק לוותר על הדינים. רק לצרור אותם. וברגע שאני הורס את הדינים, יבוא הכל. שמתם לב שאנשים חיוביים, ככה ללא תקנה, יש להם הרבה יותר מזל מאנשים ריאליים, אבל ממומרים. קודם כל, מאיזה סוכן מחירות אתה מעדיף לקנות? או את? ממורמר, או אחד כזה מלא בהתלהבות ילדותית ושמחת חיים, ותמיד הוא שמח ושום דבר לא מפריע לו והכל הוא... נכון? זה דבר ראשון. על מי אתה סומך יותר? למי אתה רוצה יותר להידמות? מי יותר בריא? מדעית זה כבר הוכח, לפני שנים. אז מי אנחנו רוצים להיות? ברגע של האדם יש ודאות, אבל ודאות אמיתית, והוא הולך על זה בוודאות. מה שנקרא אופטימי ללא תקנה. יש לו חיים יותר טובים. הוא פחות חולה. בדוק. בדוק מדעית. אוקיי? עכשיו זה לא קל, כי צריך להרוג הרבה מדיינים בדרך בשביל להגיע לשם. זה ממש כמו איזה אחד מהמשחקי מחשב שיש לך כל פעם קופץ לך איזה מישהו. מאחורי איזה פינה. כל היום אתה חייב להרוג אותם. כי הם באים בכל מיני צורות. ויש כל מיני מערכות שגורמות לנו לעורר את זה. פעם זה בן אדם. פעם זה מערכת. פעם זה אירוע. פעם זה מצב. פעם זה... לא משנה. זה בא עם אלף אלפי פרצופים. והכל זה כדי שאנחנו נהרוג את ה... מדיינים שבתוכנו. שם זה מתחיל ושם זה נגמר. בעיקר השבוע הזה, שבוע הזה עונת הצייד מתחילה. אם לא הבנתם שזה התחיל קודם, עונת הצייד מתחילה, חייבים להיות במיקוד מוחלט, בערנות. שמגיעים הרגשות האלה, שמגיעים המדיינים האלה, וואלה, פעם אתה. איך אתה מוריד אותו? מלך, מלאך, ימלוך, עין רישיות, קודם כל הכל. בסדר, מה אתה דואג? מה אתה רוצה? מה אתה כועס? מה אתה מתרגש? אבל הכל כבר קרה, זה כבר קרה, זה יש. הוודאות הזאת של לראות שאחרי כל המחסומים, להיות מסוגל לדמיין שאתה מגיע לקו המטרה בשלום, בשמחה ובססון. זה עין ראשיות, זה ודאות.
זה גם היכולת של האותיות מנצפח, שאומרים שמי שיודע להשתמש במנצפח כמו שצריך, כשעם ישראל למדו על הר סיני, הם קיבלו עדי מיוחד, תכשיט מיוחד, שנקרא מנצפח, שזה מה שהורג את מלאך המוות. אחרי החטא של, חטא העגל, כתוב, והתנצלו בני ישראל מעדים, היו צריכים לוותר על התכשיט שלהם. מה היה התכשיט? המנצפח. זה עצם העניין של לקחת את הדין, לקחת את הפר, לקחת את ה... ולהפוך את זה מדין לוודאות מוחלטת שהכל בסדר, שהכל בשליטה. רק אני צריך לעשות את, את הקצת שלי, לצרור את המדיינים שלי. היה הבורא ידע כבר על היתר. למה? מה יש יותר, דינים או אור? כמה יותר? אין סוף. כמה זמן ייקח עד שהדינים האלה ייכחדו להם? לא היום, מחר. לא מחר, מחרתיים. כמה זה כבר יכול להחזיק? החזיק בקושי 5,700 ומשהו שנים, אוטוטו, כמה נשאר לו? כמה נשאר לו? אז זה, עכשיו להראות הזה, אחד המאמרים הכי יפים בכל הזוהר של פרשת פנחס, שבעצם פותח את כל הנושא של הריפוי בפרשה, בזוהר כמו שצריך. סעיף שפ"ו בזוהר. כדאי לקרוא את כל המאמר, אבל שוב אני יכול פה מקוצר הזמן רק חלקים. עד אבו אזלי, כשהיו הולכים, כמובן רבי שמעון וכל החבורה, עתה נשרה רבבה, בא נשר גדול. נשר, מה זה נשר? אוקיי, בואו נחזור אחורה, מרכבת יחזקאל. פני האריה לימין, פני השור לשמאל, ופני הנשר לאמצע. מה זה נשר? קו אמצעי, יעקב אבינו, זה הריפוי. נשר זה הריפוי. השכר על רישיו, עשה להם סחרחורת מסביב, זאת אומרת, עשה סיבוב מעל הראשים שלהם, וקיים מעלה ונעמד מעליהם. אתם מכירים איך נשר כזה גולש לו על אלה זרם אוויר, ונראה כאילו הוא עומד באוויר. סעיף שפ"ו. אמר רבי פנחס, ודאי עידן ראותה הוא השתה, בא שאתה. קודם כל, ודאי, ודאי שזה עת רצון. סוד ענק. מה זה עת רצון? עת רצון, הכוונה, המונח רצון הוא מונח מאוד חשוב בחוכמת הקבלה. אנחנו בדרך כלל מדברים בשפה שלנו כבני אדם, רצון בתור אני רוצה, בא לי, מתחשק לי, אני רוצה. אני רוצה, מה זה אומר? צרות, נכון? שאני בא לי ומתחשק לי משהו, זה רצון לקבל לעצמו, ואז אחרי זה באות הצרות, נכון? אבל אם אני מצליח להפוך את הרצון לרצון לקבל אמנת התת, אני הופך את הצרה לעת רצון. מה זה רצון? מלשון התרצות. מצד בורא העולם, וצריך להבין, מה בא קודם, המילוי או הכלי? הרבה אנשים טועים וחושבים שהכלי בא קודם. קודם אני רוצה, אחר כך אתה מתמלא. אבל מה אומרים לנו המקובלים? שאתה רוצה, איך אתה יודע שאתה רוצה? אם לא היה לך אף פעם, היה לך. באינסוף היה לך. קודם בא המילוי, והכלי נוצר כמו שטנץ. איך נוצר שטנץ? נכון? תבנית. משהו נכנס ומטביע. נכון? כלומר, כל הרצונות שלו הם שלנו, של כל אדם, אלו הטבעה של בורא עולם, שמה שהוא רוצה לתת לנו. כלומר, רצון שלו ורצון שלנו, שני דברים הפוכים. הרצון שלו זה המטביע, והרצון שלנו זה ההטבעה. מובן? הרצון שלו זה מה שהוא נתן, והרצון שלנו זה מה שנוצר, החוסר שנוצר כתוצאה מהנתינה אחרי שאיבדנו את זה. אתם איתי? למה איבדנו את זה? לא רצינו בחינם. רצינו לעבוד בשביל זה, אוקיי? אז כאשר אנחנו מדברים על עת רצון, הכוונה לזמן שבו הרצון, החוסר, הפך למילוי והתרצות. שסוף סוף רצון הבורא יתמלא. מה רצון הבורא? מחשבת הבריאה להיטיב לנבראים.
רצון זה בא, עת רצון הכוונה מזמן של התרצות ושלמות ואיזון והערה. יש זמן אחד בשבוע שנקרא עת רצון. זמן מנחה או סעודה שלישית של שבת. אז זו אומר, הכוח הרי של יום, כל יום אחרי הצהריים, זה כוח של דין. שמש שוקעת, אנשים עם כבדים, עייפים, מלנכולים, שירים עצובים בזמן שקיעה, אף פעם לא ראיתם מישהו רוקד מול השקיעה, אתה מבין, זה דברים עצובים מול השקיעה, כזה, זה אנרגיה כבדה. יש כאלה? כן. יופי. הרבה. מעולה, זה כבר טוב. בזמן סעודה שלישית של שבת, למה שלישית? ימין, שמאל ואמצע, בעצם שמאל, ימין ואמצע. זה נקרא עת רצון. כי בשבת שהכל בשלום, אז הדינים הכי גדולים מתהפכים והופכים להיות לעת רצון. מה שנקרא רעבה דרעבין, עידנה דרעותה, זמן של התרצות. כלומר, יש זמן בשבוע שהאדם צריך להתמקד בבקשות, במשאלות, בחיבור לאיזון, וזה הזמן. בזמן פתיחת ההיכל של מנחה של שבת, בזמן סעודה שלישית. זה זמן שהרבה אנשים מוותרים ככה, מדלגים עליו. זה לא, סעודה שלישית, משהו קטנצ'יק, זה לא. מאוד חשוב. כל הכוח של ריפוי נמצא בסעודה שלישית. מה? סעודה שלישית, זה צריכים להתחיל אותה לפני השקיעה. וברגע שאתה בסעודה, הכוח גם של סעודה שלישית, שכל זמן שאתה בסעודה שלישית, זה עדיין שבת. אתה יכול למשוך את סעודה שלישית עד חצות הלילה. וכל מה שאתה בסעודה שלישית זה שבת. כל הכללים של שבת חלים עליך. כלומר, אתה עדיין ממשיך לטוס. אתה יכול לבקש בקשות, זה זמן ללמוד, זה זמן להתחבר, זה זמן להתפלל, זה זמן לבקש. כי זה זמן של עת רצון. רעבה דרעבין. יש זמן אחד שמתחבר לזה, נעילה של יום כיפור. תפילת נעילה של יום כיפור. רק תפילת נעילה של יום כיפור באותה רמה. רק שתפילת נעילה של יום כיפור משפיעה לשנה שלמה. סעודה שלישית של שבת משפיעה לשבוע אחד. ואת צריכים לבקש לשבוע הבא עוד אחד. אוקיי? ולכן שהוא אומר, זה עכשיו, זה עת רצון, עידן דרעותה או השתה, בשעתה. מה זה עת רצון אומר? בזמן הזה התפתחו תראי דרחמים, נפתחים השערים של הרחמים. מה זה רחמים? אם אריה קו ימין חסד, שור קו שמאל גבורה דין, נשר קו אמצעי רחמים. זה שערים, שערי רחמים לכל עינון בי מראה, לכל מי שבמיטת חוליו. והוא זימנה לסבת אלון, זה זמן לרפא אותם. הזמן של הרפואה. מה יכול לרפא את האדם? את רצון. שזה בן אדם מתרצה. מה זה מתרצה? הוא לא כועס, הוא סולח, הוא מוותר, הוא בשביל מה אני צריך, למה אני חייב, לא צריך את הרגשות האלה. שבמקום להיות עסוק בעבר שהרב השלג אומר זה עבירה, איך פגעו בי ואכלו לי ושתו לי, אין בן אדם שלא פגעו בו ואכלו לו ושתו לו, אין כזה דבר. למה בני אדם? לכל אחד מאיתנו יש רגעים שאנחנו כמו פירנה. כל מה שיש, אנחנו נוציא בו את השיניים. כולנו ככה. כולנו ככה. אין אחד שלא חטף איזה ביס. מה ההבדל בין האנשים שמזדקנים ונרכבים להם, לבין אנשים שמנצחים ומצליחים? אלה שמנצחים ומצליחים פשוט מסתכלים קדימה ומתלהבים מהעתיד. ואלה שלא, זה אלה שעסוקים בעבר. וזה עבירה. הם מעבירים את כל האנרגיות שלהם אל הצד האפל. וזה ההבדל בין אנשים שמתחלים לבין אנשים שמתרפים. זה במה אתה, על מה אתה מתמקד? באיזה יופי זה הולך להיות? תתלהב. אתה יודע מה? זה יהיה. למה? דומה מושך דומה. נכון? אפילו יבוא מלאך המזל הגדול לאותו בן אדם שמסתכל לעבר. עם כזה פרצוף חמוץ, כל אחד בורח ממך. גם המלאך של המזל. לא להבריח את המזל.
עת רצון זה זמן שאתה מתרצה. שאתה מסתכל, וקוראים לזה גם תשובה שלמה, שבן אדם מגיע לתשובה מאהבה, זה אומר והוא מסתכל מבורא העולם, אתה יודע מה? היה שווה הכל. אני יודע שמנפילה הזאת למדתי ככה, ומהביס הזה שהכניסו לי, אני מה זה למדתי? למדתי משהו מדהים ככה. ואם לא, המכה הזאת שהכתיפו לי, לא הייתי בורח ולא הייתי רץ ולא הייתי מגיע לאן שהגעתי. ואני שם לב שכל מה שקרה לי, הכל בסופו של דבר רק הביא אותי למקום שאני לא מוותר על זה. אין לי שום טענות על שום דבר. ואני יודע שהכל היה מלך מלאך ימלוך. כשבן אדם מגיע למקום הזה, זה הרפואה. זה את רצון. ואף על גב דהינון נסירין דמלכה, דהנישרא דה סימנה דרחמיו. כאן הוא מוסיף עוד משהו. אפילו שאותם שאסורים בבית חולים הם אסירי המלך. מלך בשר ודם, יש לו אויבים, והוא מצא אנשים שעשו דברים לא בסדר, הוא זורק אותם לזה בצוהר. בעולם לא צריך בתי סוהר. אתה מתרחק ממנו, אתה נהיה חולה. עכשיו אתה מה? מרותק למיטה. אתה לא הולך לשום מקום. זה נקרא, אתה עכשיו אסירו של המלך. מתי שהוא ישחרר אותך, אתה יכול ללכת. בינתיים אתה במיטה. למה אתה במיטה? אתה אסירו של המלך. למה? מה, מה, למה אתה אסירו של המלך? מותק, אי אפשר להמשיך ככה. הדינים שאתה הולך איתם, זה מסוכן לך ומסוכן לעולם. הגיע הזמן שתתחיל לחשוב מה עשית ולמה זה קרה לך. הנה, אתה לא צריך ללכת לשום מקום. אין לך תירוץ לאף אחד. נכון? ככה שבן אדם כאילו בריא, אין לו זמן לחשוב, אין לו זמן לעשות שום חשבון נפש, למה? הוא ממהר תמיד איפשהו, נכון? או אפילו הוא ממהר לישון, כי הוא צריך לקום מקדם בבוקר, כי יש לו דברים לעשות, כי הוא צריך לעלות על טיסה, כי כל הזמן, תמיד יש לו מה לעשות. רק לא לחשוב. על מי אני? מי אני רוצה להיות? איפה אני משקר לעצמי? איפה אני צריך לסלוח לעצמי, לאחרים, לבורא עולם, לכל היקום, ואיזה מדיינים אני צריך כבר הגיע הזמן להוריד להם את הראש. פשוט להוריד להם את הראש, ולא להכיל אותם. עד שהם שמנים וגדולים וחזקים וככה בולעים אותך כל יום כמה פעמים. זה הכוח של הריפוי, הכוח של הנשר. ואז אנחנו יכולים להבין את כל הסיפורים שבאים אחרי כן, אבל זה פרשת פנחס על הלב ועל הכבד ועל הריאות ועל המוח וכולי. זה אנרגיה של כבד, אבל זה קורס בפני עצמו. זה אוניברסיטה בפני עצמה. אבל העיקר אני חושב שאנחנו מבינים שזה מה שיוצר, מה יוצר את הכוח של הריפוי, וכמה העבודה בן אדם צריך לייצר כדי לעשות את זה. ועוד דבר, אם אתה רוצה להיות בריא, אל תסתובב עם אנשים חולים. תסתובב עם אנשים שאין להם זמן להיות חולים, כי הם כל כך עסוקים בלעשות טוב, כל כך מתלהבים מהחיים, זה מדבק. אם אתה הולך ונפגש עם אנשים שכולם ממורמרים וכולי, זה גם מדבק. ממש אל תסובב. לא איפה שיש חולים, ולא איפה שיש כאילו רופאים. לא כל הרופאים עסוקים בריפוי, אוקיי? אלה שבאמת עסוקים בליצור את רצון מכל רגע ורגע. להפוך את הדין לרחמים, ואז להפך. כל מה שנראה כביזיון, כאובדן, כשליליות וכולי, הופך להיות לניצחון עצום של... מה זה ניצחון בחיים? אם אין לך נפילות? הניצחון נחשב משהו. הניצחון זה שהבנת שבלי הנפילות לא היית מי שאתה. אז שיהיה לנו שבוע של רפואה, חודש של רפואה, יש לנו חודש שלם של עבודה עם כל הדינים. תודה רבה. תודה רבה.